כאן בסרטון חדש, והיום אני אראה לכם איך מורידים מיינקראפט במחשב בחינם. דבר ראשון, צריכים להיכנס למיינקראפט לג'נדס, שזה בחינם. אני אראה לכם שנייה. קודם כל נכנסים למיינקראפט סטורג', שאתם רואים, מיינקראפט סטורג', ונחצים כאן ורושמים מיינקראפט לג'נדס. אתם רואים, מיינקראפט לג'נדס, סבבה. נכנסים ואתם צריכים שיהיה לכם את זה על המחשב, פשוט תורידו את זה. עכשיו תצאו. עכשיו אני אראה לכם את הדבר הבא. טוב, אז דבר הבא זה לרשום את מה שרשום כאן, מה שהוא עשה לג'נדס, ותחצו על כאן, על הראשון, ואז תורידו. אחרי שהורדתם, חכו. אז אחרי שהורדתם, אתם נכנסים, וזה יכניס אתכם נראה לי לכאן. אם תעשו ללחוץ על זה לא יעבוד לכם. תחצו על סקינס, ולכם לא יהיה אותו, אבל זה, ואז תיכנסו לכאן, סבבה? עכשיו תלכו לכאן, למקום שהתחלתם בו, את זה, תחצו get action. תיכנסו, תחכו. כשאתם רואים זה יביא לכם, נגיד אותו, תלחצו אם אתם לא רוצים שתחצו על זה עוד פעם, ואז תלחצו על להעתיק, כאילו קופי, ואז תלחצו לכאן, ואז תלחצו add skins, חכו, איפה זה? לא, זה לא כאן. רק רגע, חכו, תנו לי לבדוק אם זה זה. לא, זה לא זה. סקינס, add skins. חכו. אולי בגלל שיש עליך כרימור. תחצו על, הנה, אתם רואים? תחצו על סיים סייב, ואז תחצו כאן, תחצו, אחרי שתקתם קונטרול V, וזה יעשה לכם כאן, ואז תחצו על זה. סבבה? אתם רואים? תחבר, ותחצו על המיינקראפט, ואז תחצו פליי, ותחכו שזה יטען לכם. אני אחזור לכם שזה יטען. כפי שאתם רואים זה לוקח הרבה זמן, תסתכלו, זה עדיין טוען לי, ובערך 3 דקות. זה ייקח לכם כמה זמן. עכשיו קחו טיפ שיעשה לכם את זה יותר מהיר, קצו למיינקראפט לג'נדס, תחצו שזה אפל. אתם לא צריכים לעשות את זה, אבל אני סתם עושה את זה, תחצו אפל תצאו, רק שזה כאילו ירוץ לכם על המחשב, המיינקראפט לג'נדס. אני אעבור לכם מתי שזה יפעל לי. אם זה גם לכם לוקח הרבה זמן, זה אל תדאגו, זה לא שזה לא עובד, פשוט לוקח כמה זמן. פשוט חברים, זה עשה לי את זה ככה, כמו יצא, אני לוחץ על זה. מה זה? הייתי... אתם רואים? זה פשוט... אל תחצו על זה, כן, אבל זה יפתח לכם. רגע, הזמן, אתם רואים? מיינקראפט, מוג'ה. פשוט תחכו שזה יטען לכם. יטען לכם, פשוט יסגור לכם את זה. אל תדאגו, הוא חופר. טאפ, חופר לי. אתם רואים? מיינקראפט. צור עולם. זה מיינקראפט מקורי. הוא בחינם. אז שאתם רואים פשוט איתן. אז אם עזרתי לכם, אל תשכחו לתת לייק וסאב.